אוי, קרה, קיבל. נביאו, מחר ממך. נביאו, שנייה, אתה חוטף ביס. זה לא ייגמר בצחוקים. תודה, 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 תודה. איך הוא מסתכל עליו? אמא, למה הוא עושה ככה? הוא מסתכל, הוא חוזר. אמא, הוא מחייך. ראית מה הוא עושה? ראית, הוא ניפח, ניפח את ה... את הצוואר. הצוואר. עכשיו הוא הולך לחפש את זה זחל. זה לא זחל, זה זחל זחלילי. אם אפשר בחזרה לטיטי. לא, הוא יודע את זה הרבה. אני פוחד. אתה צודק, אתה צריך. עוד אחד בא לי. אתה תיזהר. לא הייתי את הבירית הגדול, אנחנו לא משתמשים בו ב... אותו? טוב, תעשי סטופ. נביא מפה. בוא תיתן לו, זהו, זחל אחרון. וואו, אני. הנה, בוא תיתן לו את זה, נו. בוא לפה. תזרוק לו. אבל לא מתחתיו, לביא, אתה בא אליו וזה, הוא יתקוף אותך. בוא. בוא. זוז, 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 לביא. עוד אחד. זהו, עכשיו את החרדון השני. אבא יחזיר את החרדון הזה. נביא לשני. אמא, איך, זה מגיע.